דור, אתה תשב פה, תחזיר את התיק לגדרת הנכבדה הזאתי, בכיף. אתה ישב פה. מה נפל לי? נייר. לא, אל תשב פה אחי. איך קוראים לך? מיכאל. מאיפה אתה? חולון. חולון? בן כמה? 20. בכיתה של חברה? איזה מבט, זאת יום חוגים. ממי, אותך אני מכיר, אז כל שבוע פה אין אחרי, אף אחד לא מכניס לשום מקום אחר. אז בוא נעשה משהו מכניס, אנחנו נעשה עכשיו שיר, מי שלא מכיר, אני עכשיו ירד על זה, הנה זה מזכיר משהו פעם. אוקיי, בואי תחזיקי לי, תחזיקי לי רגע. יאללה, בוא נעשה משהו מכניס, תורידי את החולצה רגע. תורידי את הדבר הזה. אקשן. את תעשי אבל תעשי טובה. אוקיי, תורידי בבקשה. טוב, איזה, רק מופותי, ראיתם? הולך להביא משהו אחרי חכה לי פה כפרה, אנחנו נעשה עכשיו משהו מכניס. בוא נעשה משהו מכניס. אתה מקבל כלי נגינה, אתה כן? אשכנזי בשופרה, זה פינג'ון. איך מחזיקים? אתה מחולון, אתה משחק אותה. אתה קיבלת כלי נגינה, אתה מקבל את הדבר הכי גדול בערב הזה, אז בואי נתרגל. סתם, יש לי קטן, סתם הוא מזכרה, אז לא אכפת לי, תסתכלו עליו. זה שלך מאמי? שנייה, את יכולה יותר גבוה, לא? טיפה שלך נוגע בי? לא נעים? אבל זה המדינית. יאללה, מיכאל, בוא נעשה משהו מגניב. הקהל הנפלא הזה, מי שער, ייתן לנו שם לשיר. אנחנו נעשה, תנו שם לשיר. פיסטוקים. מי מחץ בי בפיתה? זה טוב. אחי, אתה עושה אחרי דברים, אני אוהב את זה. השיר נקרא ימים מחץ בי בפיתה. למי הייתי תזכיר את כל החמאמי? איזה. מיכאל, תחום איתי. גם אני סבבה. את נראית כמו חתחתול, איך קוראים לכם? כאילו גמל. השם נקרא, שימו לב, ימים מחץ בי בפיתה. מדי פעם נסיעה, את זורקת מילה, או מורידה בקט. מילה שהוריד, אז...